קודם דברים על הרב דרוקמן, זצ"ל, שרשם תלמיד אחד, ודברים פשוטים, הדברים הפשוטים הם הכי עליונים. בשיעור א', קבוצה של בחורים יצאנו לקולנוע, וזה עשה רעש בישיבה. השמועות היו שהולכים להעיף אותנו מהישיבה. הגענו כולנו לשיעור דחוף מפי הרב דרוקמן. ממש פחדנו, חששנו ואפילו התביישנו. האווירה בישיבה ויחס כלפינו לא היה כל כך נעים. אבל השיחה שלו הייתה מלאה אהבה וחום. יצאנו עם תחושת חרטה. הרב דיבר מתוך אהבה כלפינו, גם התעניין במה שראינו, ולאחר מכן שאל, לפחות נהניתם? ולמה לא הלכתם בשקט? מאז אף אחד כבר לא רצה ללכת לקולנוע. ולמחרת בישיבה הכל נשכח והמשיך כרגיל. היה תלמיד עם בעיות נפשיות שלמד. אחד מהבחורים הציק לו. ואותו תלמיד עם בעיות נפשיות חשב שזה אני, ורדף אחריי עם סכין. באמצע הלילה, בשעות מאוד מאוחרות, הגעתי לביתו של הרב חיים עם פיג'מה וכרית ושמיכה. הרב ישב ולמד. אמרתי לו שאני חושש מהתלמיד, ולכן אני אשן אצלו בבית. הרב אמר לי, אין מה לדאוג. השבתי לו שאני חושש. הוא ביקש ממני לקרוא לתלמיד. השבתי לו, אני חושש. טוב, חזרתי לישיבה וראיתי את התלמיד. אמרתי לו שהרב מבקש שיגיע. ולמחרת, ברוך השם, הכל יסתדר. הדרכה לפגם הברית, להרבות באהבת ישראל. זה כתוב בספר גדול שימושה של הרב רמר על הרב ציודה. פורים. כשמסרתי לו את משלוח המנות שהכנתי, כל כך שמח. חשבתי שאולי התבלבל שזה ממישהו אחר. וכל כך שמח במשלוח המנות הפשוט שהבאתי לו. שמירה על קשר. מדי שבוע הייתי מתקשר לאחל הרב שבת שלום. כל כך שמח והתעניין בי. גם כשעזבתי את הישיבה, התעניין ודרש בשלומי. גם שלמדתי במכון מאיר. משבר. באמצע זמן חורף, שבור מלימוד הגמרא, החלטתי שמקומו לא בין כותלי הישיבה, ולהפתעתי בדרכי הביתה, פגשתי את הרב כמלאך השם. דרש בשלומי וברך אותי בכל כך הרבה ברכות. זה כל כך חיזק אותי שהסתובבתי וחזרתי לישיבה. בישיבה היו לי קשיים גדולים בלימוד. הרב הציע לסייע לי אישית. באותה תקופה הרב עסק במשרה ציבורית בנוסף להיותו ראש הישיבה. סירבתי. אז הוא הביא לי תלמיד חכם שכל יום למד איתי בחינם בלי כסף. והרב היה מתעניין בשלומי ובלימוד. טוב לך? אני מבקש שתרגיש בנוח ללמוד איתי. כוסות תה. הבאתי לו כוס תה בשיעורים. כל כך הודה לי. פעם שאלתי אותו, למה הוא אוכל תפוח עם סכין? ענה לי, אני בן אדם. ולא היה מתכופף לאוכל. קידוש ערב שבת קודש.
היה שר איתנו את שלום עליכם, ואת ריבון כל העולמים היה אומר בקול גדול. היכרות. בפעם הראשונה שפגשתי את הרב, כל תלמיד בשיעור אמר את שמו. היות וישבנו מרחק מהרב, כל פעם הבחורים חזרו על שמותיהם, וכשיגיע תורי, צעקתי את השם שלי. כולם צחקו. הצטערתי על ההתנהגות זו. הרב חייך ואמר, כמה טוב שנפגשנו. נהדר, נפלא. כל יום שישי לאחר התפילה, היו שיחות יושיות עם הרב. היה מדהים שהרב זכר כל מה ששיתפתי אותו. למרות שהיו הרבה בחורים שדיברו איתו לפני ואחרי ובמהלך כל השבוע. נורמלי. בשיעורים היו פעמים שהפסיק באמצע והלך לשירותים והיה רץ בחזור להמשיך את השיעור. היה לנו חבר ניצול שואה בודד שהוריי תמכו בו ועזרו לו. נפגשתי אותו עם הרב. הוא כל כך התפעל מהרב, מהמידות ומהחוכמה. החלטתי שאני רוצה ללמוד במכון מאיר. הוריי בהתחלה התנגדו. וסיכמנו שרב חיים יכריע. הם נורא צמחו. הם היו בטוחים שהרב יתמוך בהם. הרב נתן להם לדבר. אחר כך אני שוחחתי. לפני כן נתן לי לברך על היין. ואמרתי לו, הרב, אני נשאר כאן בשביל השיעורים שלך. הרב דרוקמן לימד מכון מאיר. ובגמרא מאוד קשה לי. אמר לו, הוריי, אני לא מבין. אין אדם לא מתורה אל מקום שלי בו חפץ. כל כך שמחתי שהרב תמך בי. וגם כשלמדתי במכון, כל הזמן התעניין בי. פעם אורח מוזר הגיע לישיבה, ובסוף התפילה כולם לחצו לרב את היד. הוא בכוונה לא רצה ללחוץ. הרב בכלל לא נתן לזה משמעות. למרות שהיו תלמידים שמאוד לא ראו התנהגות זו בצורה חיובית. ביקש לא להתעסק בזה. שירה שהיא דביקות. כשהרב היה שר, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים, היה מתמלא בעונג. פעם ראשונה, שהתפללתי עם הרב בראש השנה, לא הבנתי למה כל התפילה הוא בוכה. אמר לי, מורי ורבי, הרב אביגדור שילה, שליטה, שהוא בוכה על עם ישראל. המשכתי כל כך הרבה, אמר, על ארץ ישראל. המשכתי כל כך הרבה על תורת ישראל. ואז גם אני התחלתי לבכות כמו ילד. והתפילות של הרב מלוות אותי כל החיים. בכל מפגש שלנו היה מתעניין ודורש בשלומי. אברך. היה לי אברך מלווה שהרגשתי שלא מתייחס אליי בכבוד. לאחר ששוחחתי עם הרב, הוא הפך להיות החבר הכי טוב שלי. חברותה. החברותה הבוגרת שלי שלימד אותי מסילת ישרים, לימד אותי בדרך של יראת העונש. ודרך זו לא הייתה נעימה לי. לאחר ששוחחתי עם הרב, הלימוד היה מלא. בחום ובאהבה. אותו יום, אני לא ניתן לשכוח, אני יושב בבית המדרש, מול הגמרא, לא מצליח ללמוד, לא מצאתי חברותה, ובכיתי. כשפגשתי את הרב, הוא היה מלא באמפתיה וסימפתיה כלפיי ורצון לעזור לי בלי שביקשתי עזרה. התמדה. בשעות לא שגרתיות
שהתלוויתי לרב אלישיב הכהן, הרב ישב ולמד. אחרי אחת, ולפנות בוקר, לפעמים שתיים. כולו ערני ומאיר. הייתי מקורב לרב גדול בישראל שכל שבוע היה לומד איתי זמן ממושך. הרב הזקן, מורי הרב צוקרמן, זה לא הרב יהושע וצוקרמן, זה הרב אברהם צוקרמן. זה הצעה להודיע לי בתיאום עם הרב דרוקמן, שהוא, הרב דרוקמן, ימשיך ללמוד איתי את פרשת השבוע מדי יום שישי. כיבוד הורים, סבתא שלי גרה בניו יורק, רציתי לפגוש אותה. שאלתי את הרב מה לעשות, ענה לי, כיבוד הורים, סע, ותשמח אותה. שיעור, באחת הפעמים באמצע השיעור, קם תלמיד והוכיח את הרב, אתה חוזר המון פעמים על היסודות, משעמם. הרב העיר פנים וציטט דברי הרב ציוד על עניין חזרות, כדי שהדברים יחדרו בכם. סגולות. לפני חודשיים נסענו לבקש ברכה מהרב. הרב כל כך שמח לראות אותנו, התעניין בכל אחד ואחד, וברך אותנו. היה שם קצין בדרך גבוה שביקש הרב יגזור גזרה שיהיה לו בן. ובסוף אמר, ברוך השם, מזל טוב. שיתפתי אותו בקושי שיש לי מקום עבודה שלי. הרב בירך אותי, שברוך השם יהיו בשורות טובות. שאלתי את הרב, מה לעשות בשביל להתרכז? אמר לי, תיקח תרופה לריכוז ותהיה גדול בישראל. ניגש אליי איש עסקים שביקש שאנסה לשכנע דמות פוליטית. ענה לו הרב, תדבר איתו ישירות. זה הכי טוב, גם לי הוא לא יקשיב. ניגש אליו איש עסקים. תשובה גופנית. נפלתי באמצע ריצה, הלכתי לרבנית שתחיה, היא חבשה אותי וטיפלה בי. כשהרב ראה אותי הוא התעניין בי, הוא בירך אותי. חתונה, הרב הגיע לחדר ייחוד. כשהוא פתח את הדלת, אני ואשתי בכינו. הרב נבהל. ביקש לברר מה קרה, עניתי לו, הרב, ברוך השם, אני התחתנתי, ברוך השם, אני בונה בית בישראל. ודמעות יצאו מעיניו הטהורות, ואז בירך אותנו בבניין הדעד, ושמח שמחה גדולה, וחזר ואמר, ברוך השם, ברוך השם, התנצלתי שלא הבאתי לרב ברכה. הרב ענה לי, אתה מביא לי הרבה ברכה וחייך. עד כאן על הרב דרוקמן. רשם תלמיד אחד לפי בקשתי. למה מברכים ביום הולדת שתזכה עד 120 שנה? למה לא יותר? יש משהו מיוחד במספר הזה. כתוב בתורה. היו ימיו עוד 120 שנה. כלומר, המבול יהיה עוד 120 שנה. אבל לא כתוב שאדם צריך לחיות 120 שנה. ובדיוק יש לי דברים כתובים שהביא לי לתיקון הרב מרדכי ציון. איפה? הוא לא פה. גנבו אותו. הוא שם מתחבא. אמרי אינשי, יש לחיות עד 120 שנה ומשם היכול עד 120. דחייה, אין מקור. אמנם על הפסוק ויהיו ימיו
120 שנה, יש שפירשו שזה גבול אורך חיים. חזקוני, עמק דבר. אבל היו, וכן, היו גדולים שחיו זמן זה. משה רבינו, הלל הזקן, רבי יוחנן בן זכאי ורבי עקיבא. אך אין שום מניעה לחיות יותר. כגון 127 שנים, חיי שרה. כן ירבו. אדרבה, יש ששללו אמירה זו מפני שכאילו מקבילה. ספר גבעות עולם, ספר עלינו לשבח, אך יש לומר שזה ביטוי בעלמא ולאו דווקא, לכן מותר לומר. מסופר על רבי חיים מבריסק שאסור לומר שתחיה עד 120, שיש בזה איסור של כללה, שרי יכול להיות לחיות יותר, ונמצא שמקללו, במה שמקביל לו את החיים עד 120. גם פעם בשיחה בין הגאון הרב יעקב קמינצקי לגאון הרב יוסף דוב סולובייצ'יק בעניין זה, אמר לו הגריק שהוא נגד מליצה זו. הוא מסופר שם שבסוף ימיו הרב משה פיינשטיין הוא צריך לעוזר שיעזור לו לצורכי גופו החלוש. ממשלת ניו יורק הייתה מוכנה לממן הוצאה זו, אבל היה צורך למלא טופס ולפרט בו כמה שנים מעריכים שימשך החולי ויצטרך לעזרה הזאת. הגרמפ היה אז בן 90 שנה, והיו יכולים לכתוב שהוא יצטרך את העזרה, לא יותר מעוד 30 שנה, אך סירב למלא את הטופס. ואף שסירוב זה היה כרוך בהפסד עצום של ממון, לא היה מוכן בשום אופן לכתוב זמן שירמוז על סופו, ואף גיל מופלג כזה. הוא מסופר שפעם אחד אמר לרבינו הרב סיודה, עד 120, ענה לו, אכפת לך אם יהיה יותר? מה? האם צריך ארוחות ימים? למה צריך ארוחות ימים? שתספיק לגמור את הש"ס וכל הראשונים וכל האחרונים ולכתוב אתה פירוש על הש"ס כולו. שתגמור כל זה תשאל, מה? רצון השם היה שאדם יחיה לעולם. והחטא גרם. אבל האידאל זה לחיות לעולם. חטא המתים יחיה לעולם. האם מותר לאכול ארוחות צהריים בשרי ללא מפה על השולחן, כאשר בבוקר אכלו על השולחן חלבי? כן, אם השולחן נקי, צריך לנקות היטב. אם אפשר לנקות, אין בעיה. ומעשה כשהייתי בקיבוץ, היו שולחנות שבהם זה היציר וזה מסתובב. חלבי, בשרי, חלבי, בשרי. שבת שמו מפה, כמובן. יום חול, סובבו. היו צריכים לקנות שולחנות חדשים. אמרו לי, אפשר להשתמש באותו שולחן בשרי וחלבי? אמרתי, כן, אם מנקים. במיוחד שבקיבוץ מביאים את האוכל על מגש. אמרו לי, זה יחסוך המון כסף, כן. אבל תשאלו את הציבור, אם הוא לא יקבל התקף לב, שאוכלים על אותו שולחן, אולי זה כולה שרוב ציבור לא יכול לעמוד בה, כי רגילים. חקרו, ציבור אמיץ יכול לעמוד בזה. קיצור, אפשר אותו שולחן, בתנאי שמנקים יפה. כדי להטריף מזון צריך הרבה תנאים כמעט בלתי אפשריים. צריך לשים
ישר על השולחן אוכל רותח בשרי, ובתוך 24 שעות לשים ישר על השולחן באותו מקום אוכל רותח חלבי. זה סיכוי אפסי הדבר הזה. נקי צריך להיות נקי, אבל אולי השולחן בולע ופולט. זה נכון, אבל זה סיכוי אפסי. וגם אדם נורמלי לא שם אוכל רותח על השולחן, לא שם אוכל... למה הפלת פה אורז על... זה פה, מותר. אוכל ב... כן, תראה, שולחנות בגני טבע הם מלוכלכים, על פי רוב. ומעץ, ויש חורים וסדקים. לכן, צריך לשים איזה משהו. נכון, אם יש לכלוך, אבל אם אין לכלוך אין בעיה, אבל בגן ציבורי זה מלוכלך. האם צריך לברך הטוב ומיטיב על המחם החדש של הישיבה, וזה משמח אותי? כן? השחיינו זה על הטובה שלי, הטוב ומיטיב זה על טובה של כאן האנשים. הטוב לי ומיטיב לאחרים. בהתחלה קראתי, האם צריך לברך הטוב ומיטיב על הממשלה החדשה? גם זה שאלה טובה. רגע, כבר הצביעו? אמרו ב-11. אז יש ממשלה חדשה. ברוך השם, יותר טוב מאשר בזמן יהורם בן אחז ויהורם בן, שכחתי שמו, יושפט. לאין ערוך יותר טוב. הנייר אפייה הוא חדיר. עובדה שעכשיו אתה עושה עוגה על נייר אפייה, גם בצד השני יש שם נונית וכולו. אלא צריך נייר כסף. טוב, הכיסור טוב ומיטיב, צריך לברך על המחם החדש. לא כל אחד, אחד יברך. מי ששאל, וכולם יענו. הכוונה שלצערנו, בימינו, אדם זקן, הוא מאוד נחלש. אבל היה ראוי שיחיה לעולם ויהיה בריא. בדורות הקדמונים היו חיים הרבה זמן. נוח 600 שנה. באותו זמן, בר מצווה וגיל 100. תראה, תתחיל להתנהג כמו בן אדם. אתה כבר 98, כמעט בר מצווה, הגיע הזמן. אז הקדוש ברוך הוא הביא את המבול לפני שיהיו בני 100, כדי שינצלו עם אביהם. מזוזה סגולה. זה אני כתבתי, לא יודע מה התכוונתי. יש אומרים, שטוב לכתוב פתק עם רצונות ובקשות ולשים בחנוכיה אחרי הדלקת הנר השמיני עד שנה הבאה, ואומרים שזה מתקיים.
האם כך? כן. כן, אני הייתי על זה טוב. כי היה... כי זה היה היום השמיני. אתמול? טוב, עניתי. נכון. אתה צודק. אנא, לעסוק קצת בזתטיקה. אף אחד לא יודע מה זה זתטיקה. זה גישה ביקורתית. גם בגמרא יש גישה ביקורתית, אבל מתוך אמונה, כי זה מן השמיים. בחיים צריך גישה ביקורתית. אחרת, זה מביא חורבן. אולי נדבר על זה בשבת. שיהיה לנו זמן. לכן, נוסף לכך, הקדוש ברוך הוא לא חייב למלא בקשותינו. הוא מחליט מה שהוא רוצה. יש שלוש אפשרויות. תקבל את הטובה. ספר עיקרים דלת חטא ותת. תקבל את הטובה. גם אם לא תתפלל. לא תקבל את הטובה. גם אם תתפלל. אפשרות שלישית. אם תתפלל, תקבל את הטובה. אם לא תתפלל, לא תקבל את הטובה. ואנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא החליט. לכן, תמיד אנחנו מתפללים. אף על פי שייתכן שבלי זה הייתה טובה, וגם אם זה לא תהיה טובה. אלא הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. התפילה זה לא... הקדוש ברוך הוא לא יצר את התפילה כדי להשיג את המבוקש, אלא יוצר את המבוקש כדי שנתפלל. תפילה זה עבודת השם. אבל אם אדם אין לו מבוקש, אם אדם אין לו מבוקש, פחות התפילה זורמת. כמו שאמרה לי אישה, היו מתחים ביני ובין בעלי. כן? כמה פעמים באתי אליך, כן? ואמרת לי ללכת לייעוץ נישואין, כן? ולא הלכתי. כן. בסוף הלכנו, כן. ואנחנו חברים, ולב ונפש. אז מה הבעיה? כשהיו לי צרות עם בעלי, הייתי שופך נפשי לשם, מתפלל. עכשיו שהכל טוב, אין לי על מה להתפלל. תראי, אשריך ישראל, אמרתי לה שלבן שלה יש בעיות רפואיות. יש לך על מה להתפלל. טוב, עד כאן היום.